מחר רבע הגמר, רק 5 זוגות נותרו, אפשר כבר להגיד שרגע האמת הולך ומתקרב. עכשיו, כל טעות בדרך עלולה להיות גורלית. ואיתנו נמצא וובה, שעדיין נמצא חזק בתמונת המרוץ, יחד עם אלה, אולי בניגוד לרוב התחזיות. היי וובה, מה שלומך? בסדר מתוקה שלי, מה שלומך? אצלי הכל טוב, נראה שאולי קצת קר לך שם בחוץ. לאט לאט, מזוג אוויר קצת קר קצת, קרייר. משהו כזה. טוב, אז קודם כל אולי תספר לנו קצת מהתגובות שאתה מקבל ברחוב, זה נחמד, זה... לבריאות, אין שום בעיה. כן, בטח, כיף להצטלם, כן, בטח. אם ילד קטן באמת רואה בי סלב, אז למה לא להצטלם איתו? אני נגיד מתי הייתי קטן, אז רציתי גם להצטלם עם מישהו מהסלבים, אז לא היה לי כזה צ'אנס, אז לפחות אם אני יכול לתת צ'אנס כזה, לבריאות. מי באמת הסלבים שאתה הרצת? אני איזה סלבים ש... כאילו... מי? ספיידרמן, סופרמן, חיים שלי. מה זה, סבבה? אתה מתחיל לחשוב על כל מה שיהיה אחרי המרוץ? אני נהנה ממשהו יש. משהו אחר כך יהיה, זה כבר אני בונה. חיים שלי, כן. וממה אתה נהנה? במיוחד מכל החוויה הזאת של הפרסום במרוץ? מהכל. אני כאילו נהנה מהכל, מזוג אוויר הזה, קריירה אפילו, חיים שלי. אפילו מזה. תגיד, וובה, בעד מי אתה? מי אתה רוצה שיזכה במיליון? אתה יכול לגלות חוץ מכם, כמובן. רק אנחנו. אני, זהו, המוח שלי לא יכול להתקדם, שמי עוד יכול. רק אנחנו. רק אתם. יש מישהו מהזוגות שהתחברתם אליהם, במיוחד, בזמן המרוץ? כולם. כולם כמו משפחה. משפחה מאוד יפה, טובה, גדולה, מושלמת. אני חשה קצת בציניות, ראינו לפעמים שיש ריבים, מצבים שקורים במהלך התחרות. זה משהו שמבאס אותך לראות עכשיו מהבית? מה בא לעשות? תחרות, הנה, כמו שאת אמרת בדיוק, תחרות, זה תחרות. כן, תום ואוריאל למשל סיפרו לנו בראיון שכשהם חזרו לארץ הם לא דיברו אחד עם השני, משהו כמו 3 חודשים. האמת שזה נשמע מאוד הגיוני אחרי זמן כל כך ארוך ביחד שם. זה קרה גם לך ולאלה, תקופה שלא הייתם בקשר אחרי שחזרתם? אני אפילו לא הסתכלתי על הזמן אפילו, אני לא יכול לענות לך על השאלה הזאת. כן, גם איזושהי תקופה, שבועיים אולי, לא דיברנו, כי היינו בבית, ישנו, קצת נחנו, חזרנו לחיים. כן, עכשיו, את האמת, חברה שלך מקנה כשהיא רואה אותך ואת הלאה? לא, חיי חברה, דוקסית שלי, איך היא קנה? מה פתאום? ולמי? לאן? בכל זאת, אתה ואלה, הייתם פעם בני זוג, גם אם זה היה לזמן קצר, אתה בטוח שזה לא מפריע לה? אפילו לא קצת, לראות את זה על מסך? אם היא הייתה מרגישה משהו, היא הייתה אומרת לי ואני הייתי מפסיק. טוב. כמו שצריך. חיים שלי את. היה כיף לדבר איתך, חיים שלי אתה, שיהיה לך המון בהצלחה. תודה, תודה חמודה, מתוקה שלי. שיהיה לך גם בהצלחה. תודה. והכל טוב.